שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של KP מיינקראפט. אני עידו, והיום אני אראה לכם המשך של הדלת של הסיסמה שלי. כן. הדלת הקודמת הראיתי לכם שאני עושה את הסיסמה ואז נפתח, ועם המתג אחר אז זה עדיין נשאר פתוח. עכשיו אני התקנתי את זה ונעשה את הסיסמה חדשה. 3, 4, 12. הדלת נפתחה, האם אני לוחץ על כל מתג אחר, הדלת נסגרת, כי בעצם 3, 4, 5 ו-12 זה לא הסיסמה. נראה לכם את השם שקר, הנה. ונסגר, פותח, נסגר, נפתח, נסגר. קיצור, הבנתם? אוקיי, עכשיו אני אראה לכם איך לבנות את כל זה. אוקיי, אז אני אשתמש פה ב-World Edit. אחד. אוקיי, אז נעשה את מכאן בערך 1, 2, 3, 4. כאן וכאן נעשה סט. וניקח מתגים ונעשה דבר כזה. אז ככה, 1, 2, 3. ככה. ולא חייבים לשים שלטים מעל. מה שבעצם תעשו זה כמו ההתחלה של הקודם. בעצם שמנו את הסיסמה שאתם רוצים לעשות ככה, ככה וככה אולי, ופשוט שמנו זה וזה, אם אני לא טועה, כאן והאחרון הוא פה. ושימו בלוק, לא יודעים מה, עושה את זה תוך שתי צמרים, שים בלוק ועד כל, ומה שהוא לא מהסיסמה נפוך ונשים בלוק הירוק כדי שנדע מה זה מאחורה. אז אני אחזור לכם שאני אעשה עם כל הבלוקים. אוקיי, וסיימתי עם כל הבלוקים. בעצם מה שהוא לא סיסמה השארתי ככה, ומה שהוא השארתי רגיל מה שהסיסמה, ומה שלא הסיסמה סימנתי כדי שנדע פה מה אני צריך לעשות. שמים בלוק ככה ליד פה ל... לא כאן. ככה. וכאן. יש הכל, אוקיי. עכשיו, כמו קודם, כמו פעם הראשונה, צריכים לחבר בין שלושת אלה, פה ככה, אני אקח רדסטון, ככה. ככה, יצא לנו ממש קל עם הסיסמה הזאת. חיבר שלושת אלה, ועכשיו שבונים את הדלת אז ככה אנחנו נבנה את הדלת. נשים פה, ננצל את ההזדמנות ונשים פה בפיטר פה בלוק ככה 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 שתיק הפיסטה בלוקים, פה רק מפעיל, יש לי משהו כל עובד. אוקיי, יש את הפיסטון, ניקח רק את הבלוק, נמשיך ככה, נמשיך
להמשיך עם הקיר, כדי שזה לא יראה מכוער ככה. שתי בלוקים נתחיל מכאן. ועוד ככה. וזה נחסה. ועכשיו מה שצריך לעשות זה בעצם לקחת רדסטון ופשוט לחבר ככה. אני אקח אפילו חצי בלוק שזה יעשה את זה טוב. למה זה נדלק לאז הזה? אוקיי, זה לא כל כך משנה אם זה נדלק, אני חושב. ככה. צריכים לקשר בין כל אלה, זה טיפה קשה ומעצבן. זה לא משנה אם זה נדלק. וככה. ככה. אנחנו נעשה. מכאן. נעשה מין מעבר כזה סופר ככה. עושים פה אוקיי. ככה אפשר אפילו שים פה רפיטר, עוזרים יעבור לפה ככה, שים פה רפיטר, עוזרים גם יעבור לפה. רדסטון, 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 זה צריך. בואו נראה שחיברנו את כולם. מחובר, מחובר. זה הבעיה. אז בוא נראה אולי זה ידלה. לא רדסטון. לא רדסטון. שיט. נעשה ככה. ככה ניקח פיטר. ככה, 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 אוקיי, ככה, למה זה לא נדלק? עצף. ואני אוקיי, אז אני חושב שזהו. עכשיו בוא נראה מדלת עובדת. כן, בוא נופיע על הסיסמה פועלת ופתוחה. פיל אחד, הדלת סגורה. ככה הדלת פתוחה. עוד אחד, הדלת סגורה. ככה עם הכל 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 הכל, פשוט צריך לחבר הכל. הרדסטון נראה ככה. אז תודה שצפיתם בסרטון הזה, תעשו לייק, סאבסקרייב, ונתראה בסרטון הבא.